אבא סבא יקותיאל רוזנברג נולד בירושלים באלף באלול בשנת תרצ"ג. שמו בישראל נקרא יקותיאל על שם אבי סבו יקותיאל דיאמנט. וזכני לגדל בנים ובני בנים חכמים ונבונים. לאביו של סבא קוטי קראו משה דוד רוזנברג ולאמו הדסה רוזנברג לבית לאופר, ושניהם התחתנו בפולין ועלו לארץ מפולין. משה דוד רוזנברג, אבא של קוטי, היה בנם של שלום מאיר רוזנברג ואשתו זלדה. שלום מאיר נפטר צעיר וזלדה נשארה אלמנה בגיל 42 עם 3 ילדים, משה דוד, שמעון ומרים. היא נסעה מפולין לווילנה, ובערך בשנת 1920 עלתה זלדה לארץ לבדה. היא התיישבה בירושלים והתחברה מאוד עם הנשים המקומיות. לפרנסתה היא מכרה שמן זית ועברה מבית לבית. זלדה מאוד רצתה שהילדים שלה יעלו לארץ. וכן, בשנת 1927 עלו לארץ משה דוד והדסה רוזנברג והתגוררו בטירת מרתף שזלדה הכינה למענם. אחריהם עלו לארץ גם הבן שמעון והבת מרים. בארץ היה להם קשה מאוד, אולם לאחר השואה הם הבינו שבעצם זלדה הצילה את המשפחה. זלדה הייתה אישה צדקת והאריכה ימים מאוד. למשה דוד רוזנברג ולאשתו הדסה נולדו 4 ילדים. חיים שמואל רוזנברג, חיה רוזנברג, בלה רחל רוזנברג והקטן יקותיאל רוזנברג. חיים שמואל רוזנברג נולד בשנת תרפ"א והתחתן עם אסתר רוזנברג. הם גרו בעיר בני ברק. חיים שמואל רוזנברג, אחיו הגדול של קוטי, נפטר בג' בניסן תשנ"ה. חיה רוזנברג ורמס נולדה בשנת תרפ"ט. בצעירותה היא הייתה בהגנה, וכמובן שההורים שלה, משה דוד והדסה, לא ידעו את זה, זה היה סוד עבורם. בשנת 1954 התחתנה עם דנצי ורמס, והם עברו להתגורר בקנדה והם עדיין מתגוררים שם עד היום. בלה רחל רוזנברג נולדה בשנת תרצ"צ והתחתנה עם אמנון בור. היא ומשפחתה גרו באשקלון ולאחר מכן עברו לרמת אביב. בלה נפטרה באלף באדר ב' תשמ"ט. סבא קוטי למד בבית ספר תלמוד תורה יבנה. בגיל 14-15 לערך הלך ללמוד תקשורת וטלפונים. בצבא שירת בחיל הקשר. לאחר שסיים את הצבא עבד בירושלים בחברת תקשורת וטלפונים. קוטי הצעיר מבין אחיו נשאר לגור בירושלים עם הוריו עד שהתחתן. הוא טיפל בהם במסירות, ערך את הקניות, עזר להורים שהיו שניהם חולים ולקח אותם לקופות חולים ולרופאים. ביתם של משה דוד והדסה היה ברחוב יעקב מאיר, פינת רחוב ראשית חוכמה. היום ניצב במקום סניף של חברת סלקום. בפינת הרחוב עומדת חנות המכולת שהייתה שייכת למשה דוד ולהדסה. המכולת עומדת עד היום, ועדיין ניתן לראות את החריטה על המשקוף עם מילים באבן אותם חרט חיים שמואל בילדותו.
בת שבע מנדלמילך עבדה כפקידה בחברת המייל, ואחד מתפקידיה באותה תקופה היה לענות לטלפונים שנכנסו למשרד. אחד העובדים הנוספים בחברה היה חיים שמואל רוזנברג. קוטי נהג להתקשר למפעל ולבקש לדבר עם אחיו, בעיקר אודות מצב ההורים שלהם שהיו אנשים חולים. קוטי היה מתקשר לאחיו בהפסקות, ובזמן שהמתין לבואו של אחיו אל הטלפון, הוא שוחח עם הפקידה האדיבה בת שבע. כך נוצר ביניהם קשר. אחרי שניהלו לא מעט שיחות בטלפון, החליטו קוטי ובת שבע להיפגש. לאחר כמה חודשים והיסוסים, נעתרה בת שבע להצעה, והזוג הצעיר החליט להתחתן. מסיבת האירוסים נערכה בביתם של חיים שמואל ואשתו אסתר, והחתונה נערכה בי"ח כסלו תשכ"א באולמי אלן קלר בתל אביב. הייתה חתונה יפה ושמחה, ולאחר החתונה התחיל הזוג הצעיר את חייו המשותפים בדירה קטנה ברחוב קוטלר בבני ברק. לקוטי ובת שבע נולדו 4 ילדים: הדסה, רונית, דבורי ואריק. אז אומרים ההורים הוא ילד, גם אנחנו היינו קטנים. הגדולים שואלים הוא ילד, מה תרצה לעשות כשתגדל? שאלה שכזאת מבלבלת, ואני לא יודע בכלל איך אדע, ועוד אין לי ילד, זו חידה, ותשובה לי אין שאדע. לא אהיה כבר ילד, בינתיים לי שיר מתנגן, כן כן, איך אדע, ועוד אין לי ילד, זו חידה, ותשובה לי אין שאדע. לא אהיה כבר ילד, בינתיים לי שיר מתנגן, מתנגן. במילים, בצלילים האלה, אשחק מאושר בשירים, ואומרים ההורים נו ילד, ואומרים וחוזרים ואומרים, אז אני מתבייש. סבא קוטי אהב את ארץ ישראל והרבה לטייל בה, גם כבחור צעיר וגם עם משפחתו. את ירושלים, העיר בה נולד, אהב מאוד עד יום מותו, וגם אחרי שעזב אותה ועבר לגור בבני ברק, תמיד היו געגועים בליבו לירושלים, הבירה הנצחית של עם ישראל. לקוטי היה חוש הומור. הוא אהב להתלוצץ ולהתבדח עם הסובבים אותו, ותמיד הסתכל על הכל במבט צוחק ואופטימי. הייתה לו גם מידת נתינה גדולה וכמעט אינסופית. המשפחה, החברים והמכרים זכו לעזרה רבה ממנו. תמיד הוא היה מוכן לעזור לאחרים, וכולם ידעו שמקוטי אפשר לבקש. שבת, נר ראשון של חנוכה, כ"ה כסלו תשמ"ג. עוד לא עבר חודש מהחתונה של שמעון והדסה. הם נשארים כזוג טרי בביתם בפתח תקווה. רונית שואה בדירת השירות הלאומי בקריית שמונה, ובבית עם קוטי ובת שבע נשארים דבורי ואריק. לפנות בוקר חש קוטי ברע. בת שבע הזמינה אמבולנס שלקח אותו לבית החולים בלינסון. אחרי שעתיים, בשבת בבוקר, קוטי לא היה איתנו יותר. קוטי נפטר באופן פתאומי מאירוע בליבו, והוא בן 49. איבדו את זהותם, מחפשים עוד קרן אור שתעזור, עוד לגימה קטנה של מים ממעייני החוכמה, תביא להם את התקווה. הרים ראשי, אשא עיניי אל ההרים במרחקים, וקולי יישמע כזעקה, כתפילת האדם, וליבי יקרא
מאין יבוא עזרי. עובר אני כעת בנופים חדשים, הצעדים הם נעשים כה איטיים. מה יש שם שאין פה? שאל אותי עובר, מה בלב אתה שומר? קשיש העיר כשעל גבו מונח כל עברו, מביט סביב ומחפש את עולמו. כשההווה כל כך קשה לא אומר דבר, ארים ראשי אל המחר. ארים ראשי, אשא עיניי אל ההרים במרחקים, וקולי יישמע כזעקה, כתפילת האדם, וליבי יקרא מאין יבוא עזרי.